שלום חברים, היום נפתח 100 דרופים וקצת, אז בואו נתחיל. דרופ ראשון, דיר במיוחד, מתחילים עם 100 דרופים. אדיר. סקיל. אוקיי, אדיר. יאללה, עוד נדיר במיוחד. איי, אדיר. נדיר, אדיר. נו, למה יצא לי סקין? נו. נדיר. זה באסה. מדהים. מדהים, נו. באמת, היה לי אותו, נכון. נדיר. נדיר במיוחד. אדיר. נדיר במיוחד. טוב, מתי יצא לי אגדי? נדיר במיוחד. אדיר. מדהים, מיפיק 500. אדיר. אדיר. מדהים. מי זה? לא מאמין. בן אדם חדש, לא מאמין. נדיר. אני אעשה לכם סרטון איך אני משחק איתו. מדהים. אגדי חברים, אגדי. גאדג'ט, איזה באסה. נדיר. אוי, נדיר, סליחה. נדיר. קקה שלי. טוב, נדיר. לפחות תביא לי בן אדם. אדיר, מדהים. נדיר במיוחד. יצא לי. נדיר במיוחד. סבבה, נדיר במיוחד. נדיר אדיר. סקיל לברלי. גם אני מסוגר אדיר, פעמיים ברצף. לא. היה לי אותו? קל. נדיר במיוחד.
נדיר, נדיר, נדיר. נדיר, אדיר, אדיר. נדיר, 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 נדיר. אדיר, אדיר. נדיר במיוחד, נדיר במיוחד. אדיר, אדיר. נדיר, נדיר, נדיר במיוחד. נדיר במיוחד. נדיר, נדיר, נדיר במיוחד. אדיר, 4 פעמים ברצף. נדיר, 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 נדיר. נדיר, נדיר, נדיר. נדיר במיוחד. נדיר, נדיר, נדיר. נדיר, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד. נדיר, נדיר, נדיר. נדיר במיוחד. נדיר, נדיר, נדיר. נדיר, נדיר, אדיר. נדיר, נדיר, נדיר. נדיר, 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 נדיר. נדיר, אדיר, אדיר, אדיר. נדיר, נדיר. נדיר במיוחד, אדיר. נדיר, נדיר, נדיר. כמה? נדיר במיוחד. נדיר, נדיר, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד. נו. נדיר, נדיר, נדיר במיוחד. נדיר, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד. נדיר במיוחד, אדיר. נדיר, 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 נדיר. נדיר, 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 במיוחד. נדיר, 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 נדיר. נדיר, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד. מדהים, מדהים, מדהים. אם יוצא לי בן אדם עכשיו. לא מאמין! 2 אנשים! 2 אנשים! לא מאמין! לא מאמין! What the fuck? 2 אנשים! לא מאמין! 2 אנשים! יאללה חברים. נדיר, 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 נדיר. אדיר. אגדי. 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 פשוט אגדי. יאללה. וואי, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד. נדיר, נדיר, נדיר. נדיר במיוחד. נדיר, נדיר, נדיר. נדיר, נדיר, נדיר. נדיר, נדיר, נדיר. מדהים. אם יצא לי בן אדם. זה גם טוב. אני לא מצפה שלא יצא לי כלום. מה יצא לי? כבר 2 אנשים. אדיר, אדיר. נדיר, נדיר. נדיר, נדיר, נדיר. אוקיי. יש לנו עוד קצת. אדיר, אדיר, אדיר. נדיר, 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 נדיר. נדיר, נדיר, נדיר. 5 כוכבים האחרונים. נדיר, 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 נדיר. נדיר, נדיר, נדיר. אם יצא לי באחרון. אגדי. יאללה, כוכב אחרון. נראה לי. אדיר, אדיר, אדיר. טוב. וחברים, שלא תחשבו שאני משקר לכם. 2 אנשים חדשים. לא מאמין. פשוט לא מאמין. תסתכלו. 1. מה שיצא לי. ו2. באז. שיצא לי גם. טוב חברים. זה הסרטון. אני אראה לכם איך משחקים אם הם טובים בכלל. ובואו נסיים. יאללה ביי.